شنو ممكن نخمم لك لاش رويال هيوم اني وسي تريترو تشالنج كما شابام You're looking for an inspiration deck. Okay. וואו, אני ממש איזה... טוב, מיניון הור צריך. צריך, צריך מרור. רייג' הוג ריידר. ולקרי. מוסקטיר. או, יש לי רעיון יותר טוב. איך מוציאים אותה? קישטה. זה לא עובד ככה. טוב, סקרמי. מילפקו. נראה אחלה, בוא ננסה. אוקיי. ואז בגובלין סטדיון, זה הולך להיות כזה כיף. אוי, שכחתי להוסיף אירוס. טוב, לא נראה בסדר. איזה טעות. למה כולם משתמשים בגולם? זה לא מוסרי. קפקפתי לו את הגולם. קדימה ולקרי. אוקיי, היא לא תעשה שום דמג'. זה היה מהלך קורא במיוחד. אני לא מאמין, המיני פקר רק לי את הוולקרי. או, יש לי רעיון, מיניון הורד, מיניון הורד, אוגריידר. זה יעבוד, אירוז מקפקף אותם. אבל כפי שאני רואה, אין לו אירוז אוף. יש לו פיירבול. ברור שיהיה לו משהו. למה אני כמו מטומטם צריך לדעת שאין לו. ברור שיהיה לו. גם אני צריך שיהיה לי, אבל כמו מטומטם לא סתמתי. יאללה, נו, קדימה מוסקטיר. אוקיי. למה? הוא חוסך לדק של... כן. אני חייב נגד מישהו מעצבן. אוקיי, עוד כי אתה יודע מה אני עושה במקרה כזה. מוסקטיר. ולקרי. יש לו פיירבול. יש לו פיירבול, אני כל כך מושך מנפקה. טוב, לא נורא, בסדר, נתקפה לצד השני בצורה מאוד לא קולית. יש, הורדתי לו טאוור. מה תגיד על זה? סקרמי ומיניון הורד. אוקיי, זה השתיקי. עוד סקרמי. מוסקטיר. יש. ולקרי. מיניון הורד. סקרמי. איזה נאב. רייג'ה. מיניפקה. וואו, אני פקה עושה כאן עבודה טובה. או גאד, לשנייה חלמתי וחשבתי שזה היה הבנדיט. או מי גאד, חשבתי לשנייה שהמיני פקה הזה היה הבנדיט. יו. טוב. כמה יעלומים אני מקבל? 10. ווין. ייי, 10 יעלומים. יאללה, קדימה, רק 1 מתוך 6. אוקיי, הדק הזה טוב, אבל אני צריך להוסיף אירוס או פיירבול. טוב, בוא ננסה הוג ריידר סקרמי. בוא נראה איך זה... אה, שיט, נו ברור. הוג ריידר ולקרי יעבוד? לא. ברור שלא. אני אתוכל לקחת דברים. מוסקטיר. לא! מיני פקה. לא! לא, תגע לי בבניין.
Benno. Okay. Oh, schon wieder Stingray. Ah, Leute, da bringen wir. Sehr. Eine Fülle ist auch recht. Tombstone. Okay, Tombstone. Okay, und man hat sehr gut den Umstammisch. Cool, ich stimme schon wieder Kmaniak. So, und ich kann mich stimme ich wieder Kmaniak. Hey, ne, super. Lolex, die Noob. אני אוריד לו את הטאוור, איזה נאב, נובר. עכשיו אתה נזכר לשים את הפיירבול? ידעתי שיש לו פיירבול, לכל אחד חייב להיות פיירבול. ועכשיו כשהוא מזבז את הפיירבול, אני רוצה את המתקפה של המיני פקה שלי. מה תגיד על זה? הוא שם זאפ. ואז... אוקיי, הוא כפלקט לי... את ההתקפה לגמרי, אבל זה לא נורא. אני עושה את ההתקפה של הבייסיקס, שזה מיני פקה, מוסקטיר ווואלקרים. אולי עדיף קודם. קודם עדיף ווואלקרים. ברור שהוא ישים וויץ'. ברור שהוא ישים מיניונס. כזה צפוי הבן אדם הזה. טוב, אז מה אני הולך לעשות? מה אני הולך לעשות? מה אני הולך ל... מוסקטיר מטומטמת, למה שמים עלייך מיניונס? אתה אמורה לקפלקט מיניונס. אי, לא, מה אני לא נשתות נגד זה? לא! לא, לא מאמין, הייתי כזה קרוב. אוי, שיעור, אני לא מאמין. לא, בסדר, עסקתי 10 יעלומים, אני יכול לעשות שוב פעם. אני לא אפסיד במשחק הזה, אין סיכוי. טוב, להתחיל לשער עם מיני פקה. סקרמי. אוקיי, זה לא עושה בכלל. ומוסקטים. ברור שהוא ישים אירוז. הפרינס לא היה כל כך ברור. אבל שיהיה. בסדר, זה עשה די הרבה דמג' יחסית. אוקיי, עכשיו עושים דק ולקרי. ולקרי, הוג ריידר. רייג'. רק פיירבול יוכל לעצור את זה. או שהוא פשוט ישים מיניון הורד כמו איזה מעצבן. קדימה, מיניון הורד. מיניון הורד. מיניון הורד. יואו, נדר. כמה זמן. טוב, בינתיים זה נראה כאילו אני מוביל. ברור שהוא ישים את זה. לא, הוריד לי את הטאוור, לא! למה הדק שלי עולה כל כך יקר? כאילו, למה הוא יקר כל כך? לא! לא! למה הוא כזה יקר? המתקפות שלי לא... אני צריך לחסוך באליקסר. וברור שהוא ישים אירוז. בגלל זה לא שמתי שום דבר שם. מקפלק אותי. הוא מקפלק אותי. מה אני שם? מה אני שם? מה אני שם? אני לא יכול להפסיד. אוקיי, מיניון הורד. מוסקטיר. מיני פקה.
קדימה, רייג' משהו. לא. הוויץ', הוויץ', הוג ריידר. סקר מי. לא, לא מאמין. ולקורין. מוסקטיר. למה כולם משתמשים בדק הזה מעצבן? מה? אני שמתי מיני פקה. איזה לוז. איזה לוז. לא מאמין. לא באמת. אני צריך לשנות את זה, אני צריך לשנות את זה. מה אני אעשה? אני אעשה לך. חיו וויץ', וויץ' חזקה, מה אני אחליף אבן? מרור, מרור אני לא צריך, אני אף פעם לא משתמש במרור. אני צריך קנון, כי כולם הולכים להשתמש בדק מניאק. אז... קנון לטובת... מיניון הורד. לא נראה לי רעיון טוב. אני 100% הולך להפסיד את זה כל כך. ברור שהוא ישים ג'יינט. מה אמרתי לכם? כולם משתמשים בדק. דק מקס. קנון! הסחת דעת מאוד מתוחכמת. טוב, זה לא עבד כמו שחשבתי שזה יעבוד. לא מאמין. למה כולם משתמשים בדק ג'יינט? למה אבל? למה לשחק את המניה? לצחק כמו נורמלי. יואו, אם היה לי פיירבול, הוא היה רומוס, זה הדק הזה כל כך יקר. אין לי כוח רג'קוט, אני שם לי פקה. וברור שהוא ישים לי בלון. וברור שהמוסקטיר תלך עלה. אין לי כוח, זהו רג'קוט, לא אכפת לי. שם לי פקה יעשה קצת דמג' לשם שינוי. וברור שהוא ישים על איזה וולקורן. אז נחשו מה הוא ישים לי עכשיו. משחק הנחושים הגדול שהוא לא נחשב. אוקיי. אני אשחק להם באותה צורה מניאקית. אני אשחק להם באותה צורה מניאקית. יודעים מה אני אעשה? יודעים מה אני אעשה? קנון לצד השני. למה? אני לא מאמין, מה אני יכול לעשות נגד זה? זה כזה... לא אכפת לי. לא אכפת לי, תעשה מה שבא לך. אני לא מפסיד. וברור שהוא ישים לי בייבי דרגון. רק שעשה קצת דמג', קצת דמג', תן לי טאוור אחד להוריד. אפילו טאוור אחד הוא לא נתן לי. זהו, נשבר, רייג' קוויט. מה אני יכול לעשות נגד זה? הדק של גזי הקר, אין לי כוח, לא. לא, אני מחליף דק, אני מחליף דק. אני לוקח את הדק הזה של מה שמו מטומטם. זה גרוע, גרוע, אין סיכוי. אני לוקח את המג'יקל הזאת. אוקיי, מה אני אשים אבל? אוקיי, בייבי דרגון, דק חדש, בייבי דרגון. ג'יינט כמו איזה מניאק. וויץ'. פיירבול. ארוז
Vermini Piccolo, Verminios. Mira sa barbe. Hein. וברור שאני עכשיו לא משתמש בדק הזה טוב. ועכשיו למישהו יש וויזארד. לפחות יש לי פיירבול לשם שינוי. וברור שהוא ישים עליי ג'יינט שאין לי אליקסר. אוף, המשחק הזה, אני לא מאמין. כבר נשברתי. והוא שם לי אוג ריידר בצד השני. אני לא מאמין, ג'יינט גרוע, גרוע. אני בכלל מנסה. והוא שם לי וויזארד. יו, אני לא מאמין שהחטאתי את הפיירבול. אני החטאתי. ועכשיו אין לי אליקסר. די, מה זה החרא הזה? לא. אבל למה? עכשיו אני בא לו עם פוש. אבל אין לי אליקסר, אז מה לעשות? שאין לי אליקסר. רייג' על הוג ריידר בזמן שהוא שם לי. אני לא מוותר. המשחק הזה שלי. וכנגד כל הסיכויים אני לא מתכוון להפסיד, סורי, לא בצ'אלנג' הזה. אין צ'אלנג' אחד שניצחתי בו הפעם. מה שאני אנסה.
Okay. Yay, Silver Chest. יש לי עדיין את הלג'נדרי צ'סט, אני לא יודע מה אני אמור לעשות איתם, אבל כאילו... יאללה, קדימה. עולה. עולה, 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 עולה. הוא עושה לי לייק, תעשה לי דיסלייק, אני שונא אותך, אני... לא יודע. וברור שהוא שם לי אקסבו. רגע, זה לא ברור כל כך. למה? יו, אני לא מאמין, הוא הולך לשלש אותי עם אקסבו. Oh my god. לא, אקסבו! אוש, יו, זה היה קרוב, אני לא מאמין, אני לא מאמין. אקסבו, אני לא מאמין, דק אקסבו. אני צריך להכניס סקלטון לדק שלי. הוא בטח חושב שאני מטומטם. לא! הוא כזה? לא. אני לא נותן לך להרוס את הבניין שלי באמצעות דק מלוכלך של אקסבו. רוג ריידר. רייג'ה. עדיין לא. לא מאמין, זהו רג' קוט. עשיתה כרגע משהו שלא היית צריך לעשות. תחזור בך. וברור שהוא יעשה עליי פייר בול. אך, לפחות יש לי קראון צ'סט. יאי, פייר בול. למה אני בכלל צריך פייר בול? פייר בול הוא גרוע, אז אני סתם משפר אותו. אני לא משפר דברים בשביל, אני לא צריך. למה עוד שקשו? קדימה, נו באמת, אני עכשיו אעשה את זה, את הדקו או משהו. ואז הוא פשוט שם לי מיניון הורד. וויץ', הוא מקפלק לי את הדק הזה בשנייה, אני לא מאמין. יש תוכל עוד וויץ'. Thank you.
Yo, one crop garden of seed. אוקיי, עכשיו אין לו שום דבר שיכול לעצור אותי מלשים הוק ריידר ג'יינט. אלא אם כן הוא שם לי כמו איזה נוב גובלין ברד. אני לא מאמין, לא, די, נוב חייד. סורי, אני לא מפסיד ככה. אני לא מפסיד מגובלין ברד. לא, הגרייביארד שלו. למה כולם יותר טובים ממני? לא, אבל למה? זה לא פייר, סורי, לא. אין סיכוי, לא. אבל מה אני עושה לא טוב? למה אני נוב? קדימה. אני לא מפסיד. אני לא מפסיד. אני לא מפסיד. אני לא מפסיד, אפסדת. זהו, לוסי רייג' קודם משחק. אני לא יכולה לעשות נגד זה, יואו. שתיים אני לא מצליח לעבור, שתיים. לפחות בג'אלנג' של הבנדיט הצלחתי להגיע לשבע, אבל כאן שתיים אני לא עובר. קדימה, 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 תן לי משהו טוב, וזו התחלה טובה. למה כולם יותר טובים ממני? הייתי חייב. אני לא מאמין, לא מאמין, מספיק לעשות מכה אחת. והוא שם לי ג'יינט, כל פעם שיש ג'יינט אני יודע שאני הולך להפסיד. אז אתה משחק ככה? זה לבחור איזה צעד. הוא קיפלק לי את שתי הצדדים, אין סיכוי בעולם. אין סיכוי בעולם כולו, אין. אין, אין סיכוי, לא מאמין. לא, למה כולם טובים? אני אתקיף אותו. יאי, לפעמים יש אינפרנות עליו. אתה אומר לי, תגיד את זה, לא יודע. כל פעם אני אומר. פרדו, בא לי את זה. באמת, תודה. יש לו, זהו, אני נכנע.
Retro-Team-Tierreise. Mann, aber ich muss so. Ich soll mich aufschreien. Bleibst du da verwenden? Wie ich kann? Wie ich kann? Sehr cool. Sehr cool. Ein paar Mal. Ja, dabei.